מה יש סיכוי לכרטיס אולימפי? בשביל זה באתי. המסומן אצלי למנצח. אבל פתאום סץ מכשול. נבו. על הנרז. ככה אוכלים בבקינגדום פלאס? אנחנו אוכלים בחדר אוכל. אני פשוט יודע מה אני עושה עם נבו. מה אתה עושה עם נבו? לוחמה פסיכולוגית. עוד לך. שחייה זה ספורט אינדיבידואלי. אין חברים. סולו. You have to go.